של התנתקות רגשית. מה זאת אומרת? שאת קודם הבאת את המחשבה שכאילו אני מסביר איך להתנתק רגשית ולהסתכל על זה בצורה אובייקטיבית, נכון? עכשיו, מי שאומר את זה, עכשיו, מה מנסים לומר? מנסים לומר שכאילו יש לנו את השכל ויש את הרגש ואתה כאילו צריך להתנתק ברגש ולהסתכל על זה בשכל. אבל זה לא נכון, זה לא מדויק. למה זה לא מדויק? כי מצד האמת, אין הבדל בין השכל לרגש, והסברנו את זה גם פעם. אבל מה שאני בא לומר, אני לא מלמד ניתוק רגשי, אני מלמד חיבור רגשי. למה חיבור רגשי? כי בן אדם שקורא לו משהו ביום יום, אם הוא לא מבין את מה שאנחנו מדברים, אז הוא מנותק רגשית. כי הוא מתכחש לרגש של האחדות שנמצא בתוכו. הבנתם? ואני מסביר לך פה, אל תהיה מנותק רגשית. אל תתכחש לרגש בתוכך שאומר לך שהכל אחד. אבל יש כל מיני רגשות. כן, כן, כן. לא, ברור. אני אומר, כשאני, דוגמה, נגיד שמישהו צובט אותך, ואת מרגישה שזה רע. אז אני אומר לך, תביני שזה גם רע, אבל זה גם שווה. עכשיו, לכאורה, מישהו יכול להגיד, זה ניתוק רגשי. כי אני הרגשתי שזה רע, ואתה אומר לי, תבין שזה אחד. אבל אפשר להגיד שזה חיבור רגשי, את חייבת להתרכז. אפשר להגיד, אתה ניתקת אותי רגשית, כי אני קודם חשבתי שזה רע, עכשיו אתה אומר לי, זה אחד. אפשר להגיד, זה חיבור רגשי. למה חיבור רגשי? כי קודם אתה הרגשת את הנפרדות, שזה רע, ואתה היית מנותק רגשית מהיכולת שלך להרגיש שזה לא טוב ולא רע. או היית מנותק רגשית מהיכולת שלך לחוות שזה טוב. ואני אומר לך, תהיה מחובר רגשית. תתחבר בתוכך למקום הרגשי בתוכך שמאפשר לך להרגיש שזה שווה. מבינה? אפשר להגיד שתמיד כשאנחנו מתנתקים ממשהו, זאת אומרת שאנחנו בעצם מתחברים להפך שווה. לכן, אם אומרים אתה מתנתק רגשית מהנפרדות, זה אומר שאתה מתחבר רגשית לאחדות. אז אני לא מלמד לך ניתוק רגשי. אני טוען שהבן אדם סובל מרגשות רעים בגלל שהוא מנותק רגשית. כי הוא לא מצליח להרגיש את זה שהכל אחד. הוא מנותק רגשית. ואם אתה לא תתכחש לרגשות שלך, ואתה תבדוק מה הרגש הכי חזק, הרגש של הקיום, שאתה מרגיש שאתה קיים. אבל אם אתה תתבונן על הרגש עצמו, מה אני מרגיש? אני מרגיש שאני קיים? מה אני באמת מרגיש? מה יש מאחוריה אני מרגיש שאני קיים? אתה בעצם תגיע לאני מרגיש כלום. ואחר כך אני מרגיש שאני קיים. כאילו כשאתה תרגיש שאתה קיים, אתה לא תהיה בניתוק רגשי שאתה מרגיש שאתה קיים וזהו. אתה תהיה בחיבור רגשי שאתה מרגיש שאתה קיים, ואתה גם מרגיש את זה שהכל אחד. את הבנת את זה? אני מרגישה, אם אני מרגישה שאני קיימת, אני מרגישה שזה כואב לי. ברור, ברור, אבל את מנותקת רגשית. מה את מנותקת? מהחצי השני של השלם. בדיוק, את מנותקת גם מהחצי השני וגם מהשלם עצמו. אבל אם את אומרת על משהו שהוא רע, את מנותקת רגשית מזה שהוא טוב, את מנותקת רגשית מזה שזה לא טוב ולא רע. כי אני לא מצליחה לראות. לא, אני רק באתי להסביר בקו חשיבה שאני לא מסביר ניתוק רגשי, אני מסביר חיבור רגשי. ומי שלא יתכחש לרגשות שלו, שכל דבר ישאל מה אני באמת מרגיש. נגיד לדוגמה שבן אדם הולך לקנות חלב. הוא אומר, אני רוצה חלב. אתה שואל אותו, למה אתה רוצה לקנות חלב? הוא אומר, כי אני מרגיש, אני רוצה לשתות חלב. אבל אם תגיד לו, אבל תתבונן לתוך, אבל מה אמרת, שאתה מרגיש שאתה רוצה לשתות חלב? תתבונן לתוך זה, מה אתה מרגיש שאתה באמת רוצה? אז הוא יגיד לך, אני מרגיש שאני רוצה להיות מאושר. אז תגיד לו, ותתבונן לתוך, מה אתה מרגיש שאתה רוצה להיות מאושר? תתבונן לתוך זה, איזה רגש עומד מאחורה? מאחורי אני רוצה להיות מאושר, איזה רגש עומד? אם אתה תתבונן לתוך הרגש העמוק הזה פנימה, אתה תראה שהכל מושלם כרגע. ואז זה נקרא שאתה מחובר רגשית, שאתה מודע לעצמך רגשית. מה הבנת? שאני צריכה לעשות את החקירה הזאת של... רק תשימי לב שלא אמרתי מה צריכה. אמרתי רק שתביני שזה לא ניתוק רגשי, זה חיבור רגשי. רק על זה אני מדבר. מבחינתי אל תעשי את זה. בסדר? לא דיברתי על מה צריך. דיברתי שתביני בקונספט, שתביני שזה לא קונספט שאומר לך תתנתקי רגשית, זה קונספט שאומר לך תתחברי רגשית. כן, אני הבנתי את זה. נגיד שאת ממש סובלת, תתחברי רגשית למקום בתוכך שמסוגל ליהנות מזה. הבנת? כן.
שמסוגל ליהנות מזה? כן. למה את מנותקת רגשית? יש בתורך מקום שגם יכול ליהנות מזה. גם ליהנות, גם לסבול וגם... בוא ניקח דוגמה. לא, זה עכשיו בסדר, בוא ניקח דוגמה. לדוגמה... מופתע, איך הוא נהנה והוא צריך... בוא נקצין. נקצין. הכי גרוע. בסדר, סובל, חולק... חולה, אין לו כליות, איך הוא נהנה? אוקיי, יש דרך ליהנות מזה. הסברנו את זה כמה פעמים. מה גורם לך שלא תהנה מזה? שאתה אומר, אני לא רוצה את זה. למה אתה לא נהנה מזה? כי אתה לא רוצה את זה. בסופו של דבר, אם אתה נהנה או לא, זה לפי מה אתה רוצה. אם אתה לא רוצה, אתה לא נהנה. אם אתה רוצה, אתה נהנה. עכשיו, כשאתה אומר, אני לא רוצה את זה, זה בעצם כי אתה מזדהה עם ההיבט שאומר, אני לא רוצה את זה. אבל יש היבט אחר שאומר, אני רוצה את זה. תסתכלו, איך הסברנו? כשבן אדם אומר, אני, אז הכוונה לאלוהים, נכון? בסוף, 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 הגענו לאלוהים. עכשיו, השאלה נשאלת, מי ברא את הרצון של אלוהים? יש לנו שתי תשובות. כן, הוא, אבל הוא ברא את זה כרצונו או בלי רצונו? אז מהצד שהוא, אבל עוד לא היה לו רצון. אז מצד אחד אפשר להגיד, כל מה שקורה בעולם קורה נגד רצונו של אלוהים. למה? כי אלוהים מבחינתו הכל טוב, למה שהוא יעשה משהו? אז אם זה קורה, כנראה זה נגד רצונו. אפשר להגיד, לא, מה זאת אומרת? כל מה שקורה זה כרצונו, הוא אלוהים, הוא עושה הכל, הכל כרצונו. זאת אומרת, יש לנו שני צדדים. צד אחד אומר שהנפרדות הזאת קיימת בלי שום סיבה, בלי שום שכל, בלי שום היגיון, אין בזה שום תועלת, זה לא נותן שום דבר, זה הכי גרוע שיכול להיות. אין גרוע מזה. אבל יש לבית הפוך שאומר, הנפרדות הזאת שקיימת, אין דבר טוב מזה. כי זה שיא ההתגלות של האחדות. זה הכי, הכי גדול. עכשיו, שני היבטים קיימים. יש את היבט השלישי שאומר שאין הבדל בכלל. עכשיו, אם אתה כואב לך, זה כי אתה מזדהה עם זה שאתה הגוף, ושאתה לא רוצה את הכאבים, ושיש לך כאבים. אבל בו זמנית אתה יכול להזדהות עם עוד פרספקטיבות. כמו שבן אדם אומר, מה, אני אהיה צבוע? אני אגיד שטוב לי? אני אומר, לא, אל תהיה צבוע. עכשיו אתה צבוע, כי עכשיו אתה אומר שרע לך. אל תהיה צבוע, תגיד גם רע לי מהבית מסוים, וגם טוב לי מהבית מסוים, וגם מהבית מסוים אין הבדל. מבינה? זה לא אומרים לך תשקר. עכשיו אתה משקר. למה עכשיו אתה משקר? כי אתה מסתכל רק על חצי כוס. תסתכל גם על הצד הזה של המטבע, גם על הצד השני, וגם על, על המקיף של שניהם. זו אותה אמת. נכון או לא נכון? הבנו את הנקודה הספציפית הזאת?